בסרטון הזה נראה שני גימיקים חמודים וגם חשובים האמת עסקית. אחד זה לשנות את ה-URL, את הכתובת של דף הפייסבוק שלי. במקום facebook.com/1,001 סימנים, facebook.com/כתובת קצרה ויפה. הדבר השני שנלמד זה איך להפוך את דף הנחיתה שהצבנו בסרטון אחר באתר, איך להפוך אותו בעצם לדף הבית שלנו שעליו נוחתים הגולשים אוטומטית. אז אני כרגע בפייסבוק, בחשבון הרגיל שלי אפילו, לא בדף העסקי. נכנס לדף העסקי, תמיד יופיעו לי הדפים העסקיים שפתחתי פה מצד שמאל. זה הדף שפתחנו. אני אזכיר לכם שגם פתחנו לשונית בחינם, שנקראת ברוכים הבאים. אנחנו יכולים לראות אותה פה. זאת הלשונית שפתחנו. עכשיו אני אראה לכם איך הופכים את הלשונית הזאת למה שנקרא דף הנחיתה האוטומטי שכל גולש מגיע אליו. אני נכנס ל-Edit Page, ארוך עמוד. ופה בעצם אני עושה את שני הדברים המאוד מאוד חשובים שאנחנו נראה עכשיו. דבר ראשון, אני מגדיר פה Default Landing Page, מי שלא רואה, סמן את זה בגדול. Default Landing Page, כלומר, איפה ינחת כל גולש שמגיע לדף העסקי שלי שעוד לא עשה לייק. מי שעשה לייק מגיע לוול, אבל מי שלא עשה לייק, אני רוצה אותו בלשונית ברוכים הבאים. אתם רואים שיש לי פה את כל הלשוניות לבחירה. דרך אגב, ברוכים הבאים זה השם שאני נתתי, למי שזוכר את הסרטון. הייתם יכולים לקרוא ללשונית הזאת משה, אם בא לכם. ואני בוחר אותה כלשונית ברירת המחדל, זה מאוד חשוב. דבר שני, אני נכנס פה מצד שמאל, ל-Basic Information. תעשו את זה בשנייה שפתחתם את הדף העסקי, לפני שקיבלתם את הלייק הראשון. נכנס ל-Basic Information, ופה, ב-Username, אני לוחץ Create a Username. פעם זה היה מסובך, פעם הייתם צריכים להגיע ל-25 לייקים, היום אפשר לעשות את זה באופן מיידי, רק לא לבזבז זמן. תתחילו לקבל לייקים, הוא יגביל אתכם. לפני שמישהו בכלל יודע שהדף הזה קיים. אני לוחץ Create for a Username. הוא ידרוש ממני עכשיו אישור לסלולרי. אנחנו כבר מכירים את הטריק הזה. ראינו את זה בגוגל למשל. מאוד חשוב לפייסבוק לדעת שאכן אני הבן אדם שמנהל את החשבון. אנחנו עכשיו נמתין שנייה לראות שאני מקבל את ההודעה הסלולרית. והיא אכן הגיעה. פייסבוק עובד מהר. ואני רושם עכשיו את האישור שהוא שלח לי. NXMKSK. בקיצור, תמיד תעשו את הדברים האלה עם סלולרי זמין. ברגע שהוא יזהה שזה הקוד הנכון, בואו נקווה שזה הקוד הנכון ושהוא אכן יזהה את זה. עכשיו הוא גם רוצה להכניס לי את הטלפון לתוך הדף העסקי. האמת שזה לא בעיה מבחינתנו, אבל אני כרגע, בגלל שזה דף פיקטיבי, מעדיף לוותר על זה. כמו שאמרנו, אנחנו מאוד רוצים שהפרטי תקשורת שלנו יהיו גלויים. בשביל זה אנחנו עושים את זה. סיימנו את השלב הזה. לא יודע למה הוא לא מקבל את מה שכבר שלחתי לו. איפה חסר לו פה ספרה. יפה. בואו נחזור. הוא טוען שזה כבר מאושר. נחזור לדף העסקי. נחזור לעריכת הדף. פייסבוק מגובה בכל כך הרבה אמצעי בטיחות וביטחון, שלא תמיד הוא בעצמו כבר יודע מה קורה איתו. יפה. עכשיו אני צריך להכניס את היוזרניים שאני מעוניין בו. על הדף שנקרא דף ניסיון. בואו נקרא ליוזרניים, זה חייב להיות באנגלית כמובן. Test Page Israel. סתם בשביל הקטע, אני בודק אם הוא אפשרי. is available. נהדר, Test Page Israel תקין, קיים, לוחץ לו Confirm. ומרגע זה והלאה, אני יכול להתחיל לפרסם לאנשים, בבקשה, שהכתובת של הדף העסקי שלי זה facebook.com/testpageisrael, ופה אתם כמובן יכולים להכניס מה שאתם רוצים. מי שלוחץ על זה, בום, מגיע לדף העסקי שלי. מה ראינו? איך יוצרים לינק מקוצר לדף העסקי. ראינו איך הופכים את הדף נחיתה החדש שבניתי כדף נחיתה לדף העסקי. שתי ציפורים במכה, זה כל מה שאנחנו צריכים.